אנחנו עם זריקות לשיפור אור הפנים, בעיקר בעת הקיץ, בעונה החמה, כששמש גורמת לא מעט נזקים. שלום לדוקטור מרינה לנדאו, מומחית לרפואת האור. אז שלום לך, ואנחנו בקיץ, ונורא חשוב מה שאת הולכת להגיד לנו, כי קיץ זה בעיה קשה לאור. בואי תגידי לנו איך קיץ משפיע עלינו, מה בעצם קורה באור שאנחנו כך פוחדים מהשמש. כן, זהו, אני לא דווקא אשים את הקיץ, אני אשים אולי את השמש, וצריך לזכור שאצלנו במדינת ישראל יש 300 ימי שמש בשנה. זאת אומרת, בקיץ זה נכון ששעות השמש יותר ארוכות, השמש אולי קצת יותר חזקה, אבל הנזקים ששמש יכולה לגרום הם לא ייחודים דווקא לעונת הקיץ. שמש מקרינה בעצם ספקטרום של קרניים, שחלק מהקרניים האלה מביאים קצת תועלת והרבה הרבה נזק. אתה אומרת שגם בחורף אנחנו כמובן, צריכים לדאוג כמובן, ל... כמובן, כמובן. ופה אולי דווקא לא מדינת ישראל, אבל מי שנוסע לחופשת סקי, לא לשכוח, שמש בהרים היא לא פחות מזיקה משמש במישור החוף הישראלי. אז מה הקשר למשל לתזונה, יש איזשהו משהו בתזונה שלנו שיכול בכל זאת לשפר קצת את איכות האור ו... כן. אז ככה, אז אני דווקא בא פה מהצד של רופאת אור, ואני רוצה להציג איזשהו פן אחר של כל, של הקשר בין האור לדיאטה. אנחנו, האור שלנו בעצם הוא מין מערכת מסובכת של שטח פני אור, השומן התת-עורי, וכל שאנחנו מרבים לדבר על הדיאטה, קצת שוכחים של שומן התת-עורי, הוא אחראי בעצם על מראה יותר צעיר של אור הפנים. ויש מין חוק כזה ש... עד גיל 40 אפשר לרדת במשקל בלי להזיק לפנים. אחרי גיל 40, כשאנחנו יורדים במשקל, אנחנו מאבדים בהתחלה את החמשת הקילו הראשונים מאבדים מהפנים, ואחר כך מתחילים לאבד אותם מהגוף. זאת אומרת, אור הפנים או פנים, מראה הפנים, בעצם ניזוק או עלול להינזק בצורה רצינית בעת דיאטות, במיוחד דיאטות חריפות, במיוחד בגיל יותר מבוגר. מה שאת אומרת, שגם כשאנחנו רוצים לרדת במשקל, לעשות את זה מאוד מאוד בהדרגה, ולא לפגוע באור הפנים. ואפשר גם אולי להכין את עצמנו, להכין את האור שלנו לקראת הירידה במשקל. איך? מה שבעצם שומר על מראה חלק של האור, זה אותם הגומיות הקטנות שיש בתוכו, קוראים להם סיבי קולגן. כי כל שאנחנו מתבגרות, כמות סיבי הקולגן יורדת, וזאת הסיבה שמה שאמרתי קודם, עד גיל 40 אפשר לרדת במשקל, ועדיין הפנים, האור יצטמק ויקבל את הממדים החדשים שלנו. אז מה עושים? איך עושים את זה? אז אנחנו, יש כל מיני שיטות לחדש את הקולגן. אחת השיטות שהתפתחה בשנים האחרונות נקראת נושאת שם של רסטילן סקין בוסטר. רסטילן זה חומצה היאלורונית. ושמו לב שמזרקים חומצה היאלורונית, אחת התופעות המשניות שקורות זה גירוי של יצירת קולגן. רסטילן סקין בוסטר זה בעצם שיטה שבה אנחנו מזרקים חומצה היאלורונית בטיפות מאוד מאוד קטנות בסדרה, ועל ידי כך גם משפרים את הלחות באור, אבל מגרים יצירה של קולגן. ממש... נכון. מי שחושבת על לרדת במשקל, והיא עברה את גיל 40, שתיקח בחשבון שעל מנת למנוע את הנזקים במראה הפנים, כדאי אולי להכין את האור על ידי זריקה של אותם רסטילן סקין בוסטר שיעזירו אותה. וזה כמו מניעת הבעיה? זה ימנע את הלפילה. אנחנו רואים עכשיו דרך אגב תמונות של לפני ואחרי. אנחנו רואים תמונות של לפני ואחרי אותו טיפול, כמו שרואים, זה לא מוסיף נפח, זה לא טיפול לקמטים, זה משפר את המראה של האור בגלל שזה בונה קולגן. קולגן, כשיש מספיק קולגן בגוף, באור, כשאנחנו יורדים במשקל, הפנים לא נופלות. זה בעצם המסר העיקרי. כדי לעשות ירידה במשקל, אנחנו מתכננים, דיברנו קודם על אוסטאופורוזיס, אנחנו בעצם צריכים לחשוב על כל מיני אספקטים. אחד האספקטים זה איך משמרים פנים בצורה טובה, למרות הדיאטה. אז בנייה של קולגן, והטיפול שאני מדברת, זה בעצם איזושהי אחד הדרכים לבנות מספיק קולגן כדי שהפנים מדהים. לא יפלו. מדהים. עכשיו אנחנו נראה סרטון של הזרקה של בדיוק. קולגן ברקע, ואני בינתיים רוצה לשאול אותך, איפה מזריקים את זה? רק בפנים או יש גם מקומות אחרים? אז לא, לא רק בפנים, כמובן פנים, גם צוואר, גם חזה, ידיים. ידיים? חושבת, כן, ידיים זה איזה נושא כזה שכולם מתלוננים, ואנשים לא מודעים עד כמה אפשר לשפר את מראה הידיים. ידיים אמרו שזה מסגיר, שישה, דווקא הפנים שלה, הפנים מטופלות, הידיים מסגירות את הגיל. זה ידיים ממש מסכינות. בהחלט בידיים אפשר למלא. זה מאוד חשוב. ההזדקנות של הידיים מתבטאת בכך שהוורידים והגידים נראים יותר לעין. הם ממלאים, הוורידים והגידים לא נראים, ידיים פתאום נראות צעירות יותר. מדהים, תודה רבה לך, דוקטור לנדאו.